אולי תפסיקו עם השטות הזאת של הון שלטון? זה שטויות במיץ עגבניות. אני עושה סרט על כל העסקאות של האחים עופר. רגע, למה אתה בורח ממני? מסתבר שמדובר בזהב, שמכרו אותו במחיר של אבנים של חצץ. אחרי 37 שנה בים, מפטרים אותך כמו איזה נעל שנה זורקים אותך. גלגל אותנו, אמר, אני לא חייב לכם בדין דברים, לא מקבל אתכם בכלל. פעם היינו, אפילו לא יודעים מה זה סרטן בכלל. נמצאו חריגות חמורות של עשרות אלפי אחוזים בחומרים הכי מסוכנים והכי רעילים שיש. אמרתי, בואו נעשה שקשוקה. הנה, תראה את התנועה. המדינה הפסידה מיליארדים. והכל נחמד, כולם עם עניבות וחליפות עם בושם נעים. אתה יודע כמה אנשים אמרו לי, מה אתה השתגעת? אתה הולך לדבר עם מיקי רוזנטל? מה אתה מטורף? אתה צפוי לאיומים על הטלוויזיה, עליך, באישה, בילדים. אתה רוצה לדבר בלי מצלמה? כן. אתה רוצה לדבר בלי מצלמה? בוא הצידה. יש איזשהו אספקט שאתה לא מסכן כרגע, יתבעו אותך. אתה לקחת הלוואה. תמשיך לצלם. תחשוב רגע אם זה שווה את זה. אתה חבר של יולי? אני עסוק עכשיו. מה עוד עזרת להם שאנחנו לא יודעים? לא אוהב את הסרט שלכם. לא אוהבת אותו. אחד מנהלי הזכיינים שיש לו ערוץ טלוויזיה אמר לי, מיקי, גם אם אתה מביא את הסרט עם פרס פוליצר, כבר עוד לפני שהוא יצא. אני לא משדר אותו. זה בלבול מוח? זה אובססיה? זה המצאה? לא, זו עובדה. לא תנצח אותם, לא תנצח אותם, לא תנצח את השיטה.